טוב, אנחנו בשמחת תורה התחלנו להגיד משיב הרוח מוריד הגשם. משיב הרוח מוריד הגשם, שרגוע. רק בחורף זה משיב הרוח כדי להוריד גשם. זה לא רק סתם רוח, אלא זה רוח בשביל גשם. בקיץ יש רוחות, אבל אין גשם. נשיאים ורוח וגשם. כן. אז מי השם הנשיאים? מי השם הנשיאים? בעלי גאווה, כל בעלי גאווה. שם כתוב שאנשים שהם בעלי, שהם מרמים, בגלל זה לא יורד גשם. כן, אדם מתעבר על ריב לא לא. אדם מתעבר. אדם מתעבר על ריב לא לא. לא קשור אליך, לא כלום. מה אתה מתערב? למה אתה מתערב? למה, להוסיף אש למדורה? שלא, מה אתה מתערב? האם יכול להפריד? אם הוא יכול להפריד. אני מדבר אחד, לא יכול להפריד. רואה שני אחים. מדברים אחד עם השני קצת בקול, רבים אחד עם השני, בוא נגיד יותר ברור, והוא זורק מילה לאח השני, מה פתאום? ומה עשית בזה עכשיו? אז גם איתך עכשיו הוא רב. מה, אתה הולך איתו, אתה לא נגדי, זה, גם אתה ככה, גם זה ככה, ואז זה מתחיל להיות שמח ומבדח. בשביל מה? אז התחלנו להגיד משיב הרוח מוריד הגשם. אדם טעה, לא אמר משיב הרוח מוריד הגשם, היה צריך לחזור. למה אנחנו לא חוזרים? כי אתה אומר מוריד הטל. יש שבח, צריך להזכיר שבח. אם הזכרת שבח של משיב הרוח מוריד הגשם, זה מספיק. לא אמרת משיב הרוח מוריד הגשם, אבל אמרת מוריד הטל, אז אמרת שבח. אמרת שבח שהוא נכון, לא שבח שאתה משקר בו. באופן כזה יצאת ידי חובה. לא אמרת לא מוריד הטל ולא משיב הרוח מוריד הגשם, זה מעכב את התפילה. צריך לחזור ולהתפלל שוב פעם תפילת 18 מההתחלה, כי זה שלוש ברכות ראשונות. אין אפשרות לתקן שלוש ברכות, לחזור לאותו ברכה. אין אותו ברכה, אלא חוזר לשלוש ברכות ראשונות. זה הלכה פשוטה, כולם יודעים את זה, אני לא לזה באתי. אדם אמר ברוך אתה השם, ואני מדבר עכשיו באופן כולל כל השנה כולה. טעה, טעה בהתחון נתנו, טעה ביעלה ויבוא, טעה ביעלה ויבוא בחול המועד, טעה ברצה והחליצנו, תכף נראה שיש הבדל קצת. אומר ברוך אתה השם, לא אמר, טעה, לא אמר מעין המאורע. יכול להגיד למדני חוקיך ולחזור להגיד מעין המאורע, או לא יכול? יכול להגיד למדני חוקיך או לא יכול? מה זה למדני חוקיך? אתה אומר ברוך אתה השם למדני חוקיך. זה פסוק בתהילים קי"ט. עכשיו אתה יכול להכניס פסוק בתהילים קי"ט לתוך התפילה? בתוך התפילה, באמצע התפילה, אתה אומר אתה חונה לאדם דעת ברוך אתה השם למדני חוקיך. מה הקשר? מה אתה מכניס לי באמצע התפילה? באמצע סלח לנו, באמצע שומע התפילה, באמצע הרצה. מה הקשר שעכשיו אתה מכניס פסוק למדני חוקיך? מה פתאום שנגיד פסוק? זה אנחנו צריכים להבין. מה זה הלמדני חוקיך הזה? אנחנו משתמשים איתו מדי פעם, אבל מה זה הלמדני חוקיך הזה? רגע, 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 רק מילה אחת. עוד לא התחלתי אני, עוד לא אמרתי כלום. זה דבר שאנחנו צריכים להבין אותו. דבר שני שאנחנו צריכים לדעת, זה שאם אדם טעה ולא אמר ברכה, כמו שחכמים תקנו לנו, הפירוש הוא שחסר לך את אותה ברכה. זה כלל שצריכים לזכור אותו די טוב. אם אתה לא אמרת יעלה ויבוא, וצריך לחזור, הפירוש הוא אין לך ברכת רצה. חסר לך ברכה. אתה לא אמרת מעין המאורע. לכן, אם אתה גם נזכרת אחרי שאמרת מודים,
אתה לא יכול להגיד שמה אלוקינו ואלוקי אבותינו יעלה ויבוא. למה? אין לך ברכת רצה. חסר לך ברכה. מה תגיד עכשיו? אתה יכול להגיד פה יעלה ויבוא. מצוין. אבל אין לי ברכה. אין לי. חסר לי ברכה אחת. בשולחן ארוך פוסק להלכה שאם אדם דילג ברכה אחת מתפילת 18, צריך לחזור ולהגיד את אותו ברכה אם דילג אותה בברכה אחת מהאמצעיות. מרן בסימן קופיותי צעיף ג' חוזר לאותו ברכה, צריך לחזור לאותו ברכה שהוא דילג, ומשם הוא ממשיך הלאה. אם הוא לא יעשה ככה, הוא לא יצא ידי חובת תפילה, מכיוון שחסר לו ברכה אחת. אם חסר לאדם ברכה אחת, הפסיד את כל התפילה, לא יצא ידי חובה. אז לכן אם אתה לא אמרת יעלה ויבוא בראש חודש בשחרית ומנחה, ואתה לא תחזור לרצה, אז אתה לא יעזור לך כלום, חסר לך ברכה. אדם אמר מודים, אמר רק את המילה מודים, אומר אמרתי מודים, לא נורא, אני אגיד עכשיו אלוקינו ואלוקינו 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 יעלה ויבוא. הוא חושב להיות חכם. נגד מי אתה רוצה להיות חכם? נגד חכמים. אז אתה, חסר לך ברכת רצה. כשחסר לבן אדם ברכה, אין לך אפשרות מה לעשות לתקן. מה עושים? אתה צריך לחזור לרצה. טעה, אמר מודים, תחזור לרצה. תזכיר יעלה ויבוא, תמשיך את התפילה. לא אמר מודים, זה תכף אנחנו נדבר. עכשיו, יש לנו שתי אפשרויות. אדם אמר ברוך אתה השם, רוצה להגיד מברך השנים. רוצה להגיד ברך עלינו. לא אמר ברך עלינו, אמר ברכנו. הגיע ליל שביעי במר חשבן. יש הרבה טועים שמתחילים מעכשיו ברך עלינו. כל שנה אותם שאלות. איפה הבן אדם? לא יודע. כל שנה אותו דבר. רבה שכח, הרב שכחתי, אמרתי ברך עלינו עכשיו. בדיעבד יוצא ידי חובה. כמו שסוף סוף סוברים הרן, בעל המאור. יש הרבה ראשונים שסוברים שגם עכשיו זה זמן של גשם. וכל מה שתקנו זה רק היה לעולי רגלים. היום אין עולי רגלים, תתחיל להזכיר ברך עלינו מההתחלה. אנחנו חולקים על זה. אנחנו אומרים תקנת חכמים במקומה עומדת. אז זה שחכמים אמרו שיש לנו עולי רגלים זה סיבה אחת. אבל יש לחכמים עוד סיבות. לא חייבים להגיד לך את כל הסיבות. אז תקנת חכמים נשארת תקנה לעולם, לא מתבטל. לכן אם האדם טעה עכשיו אמר ברך עלינו, לא חוזר. כלומר שסוף סוף זה זמן של גשם, זה כולם מסכימים. זה לא ברכה לבטלה, זה לא משהו טעות, זה לא כללה, זה זמן של גשם, זה מצוין, אין שום בעיה, לא צריך לעזור. אדם אמר במקום להגיד ברך עלינו, אמר ברכנו. נזכר כשהוא אומר ברוך אתה השם. מה זה איפה? ברוך אתה השם, רוצה להגיד מברך השנים. רוצה להגיד מברך השנים, מה יותר עדיף להגיד? אומר מרן, אם הוא אמר ברוך אתה השם מברך השנים, יגיד שם ותן טל ומטר לברכה. אמר ברוך אתה השם מברך השנים, סיים, אומר ותן טל ומטר לברכה. ממשיך תקע בשופר גדול לחרותינו. אבל מרן לא מדבר על הדוגמה שהוא אמר ברוך אתה השם. מה זה הוא יעשה? יש לו שתי אפשרויות, או להגיד מברך השנים, ולהגיד ותן תלו מטר לברכה ולתקן ולהמשיך הלאה, וזה לכאורה בסדר גמור, או להגיד למדני חוקיך. יגיד ברוך אתה השם למדני חוקיך, יחזור לברך את הברכה כמו שצריך, ברך עלינו, יזכיר ותן תלו מטר לברכה בברכה, ויסיים ברוך אתה השם מברך השנים. מה יותר עדיף? זה השאלה. בזה נחלקו גדולי החכמים, המאמר מרדכי והרב חידה. מה אתה מרוויח מפה ומה אתה מרוויח מפה? מה אתה מפסיד מפה ומה אתה מפסיד מפה? מה יותר עדיף? זה השאלה. רגע אחד, זה השאלה. השאלה היא ברורה. יפה. אז בוא נתפוס את הרב חידה שהוא נגדך, שהוא אומר תגיד למדני חוקיך, וזה ריטווה במסכת תעני דף ג', שהוא אומר תגיד למדני חוקיך, למה אני אעשה הפסק? החשבון הוא כזה. אם אני מסיים את הברכה ברוך אתה השם מברך השנים, אז אני נכנס למחלוקת אם אני צריך לחזור לברך שוב פעם את הברכה או לא.
המחלוקת זה בין רעביה למרדכי. רעביה טוען, כל עוד שלא התחלתי את הברכה הבאה, אני יכול עוד לתקן את הברכה. אבל אם התחלת, כבר אין מה לתקן. התחלת תקע בשופר, התחלת מודים, אין כבר מה לתקן. תחזור לרצה. תחזור לברך עליהם. כמו התחונן. תחונן זה לא מעכב. אמרת חונן הדעת, אין מה לעשות. אמרת ברוך אתה השם, אין מה לעשות. תגיד חונן הדעת, תמשיך. בתנאי שיש לך כוס יין. יש לך כוס יין להבדלה. אז לא חוזר. אבל פה אני אומר לך, תגיד למדני חוקיך. למה? כי המרדכי סובר, אם אמרת כבר סיימת את הברכה, הפירוש היא שאתה כבר התחלת את הברכה הבאה. נכון שההלכה לא כמו המרדכי, ומרן פוסק לנו על ההלכה בסימן קופי ד' כמו הרעבייה, שאם אדם לא אמר לא מוריד הטל ולא משיב הרוח ומוריד הגשם, ואמר ברוך אתה שמחיה המתים, סיים את הברכה, אומר משיב הרוח ומוריד הגשם. ככה רעבייה סובר. אפילו שאני סיימתי את הברכה, עוד לא התחלתי את הברכה הבאה, זה נקרא שאני נמצא באותה ברכה. השאלה היא מה יותר עדיף. מה יותר עדיף לעשות? הפסק קטן? שימו לב מה אני מדבר, כי יש לי בזה חשבון. האם אני מעדיף לעשות הפסק קטן ולא להיכנס למחלוקת? האם אני צריך לחזור לברך שוב פעם או לא? או שאני מעדיף לסמוך על הרעבייה לאורך כל הדרך? תסיים את הברכה, תגיד ותן תלו מטר לברכה, תסיים את הברכה, ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון, ותגיד יעלה ויבוא, ותסמוך על הרעבייה, כמו שמרן באמת פוסק הלכה כמותו. באה ריטווה במסכת תענית דף ג' ואמר מרדכי לא ראה אותו. בתחילת ימיו לא ראה אותו. כתב ספר מה אמר מרדכי. בסוף ימיו ראה את זה. אבל הרב חידה ראה את הריטווה הזה, פסק הלכה כמותו. תגיד למדני חוקיך. עדיף יותר לעשות הפסק קטן ולצאת ידי חובת תפילה ידי כל הדעות. בלי ספק. אני עושה הפסק קטן, נכון, אבל אני עושה הפסק בעל כוחי. אני לא עושה הפסק בגלל שאני רוצה. זה לא סתם מישהו באמצע התפילה. הרב, אני רוצה לקנות פיצוחים לשבת. אפשר או לא? באמצע התפילה אתה מדבר? זה עכשיו הזמן שלך? זה לא המקום. זה לא המטרה. אתה רוצה לקרוא שיר למעלות באמצע. באמצע הברך עלינו רוצה לקרוא שיר למעלות. זה לא מתאים. זה לא המקום שלו. זה לא הזמן. אז מצוין. אבל פה אני, יש לי סיבה. יש לי סיבה להגיד פסוק בתהילים, כדי שאני אוכל להתפלל, כמו שצריך לכל הדעות. באופן כזה אני אומר לך, תעשה הפסק קטן. יותר עדיף. יותר עדיף. זה החשבון של הרב חידה, וככה אנחנו סוברים להלכה. עכשיו יש לנו שאלה, אולי שאלנו כמה פעמים את זה, סתם בשביל לחזור. אמרנו, אדם לא אמר משיב הרוח מוריד הגשם, אמר מוריד הטל, לא צריך לחזור. אז הוא אמר ברוך אתה השם, לא יכול להגיד למדני חוקיך. אמר מחיי המתים, לא אומר משיב הרוח ומוריד הגשם. בבן איש חי לא כתוב ככה. בן איש חי יש לו הלכה פלאי פלאים. בן איש חי כתוב האדם אמר מוריד הטל, לא אמר משיב הרוח ומוריד הגשם. אמר ברוך אתה השם מחיי המתים, נזכר, שכחתי להגיד משיב הרוח ומוריד הגשם. תגיד משיב הרוח ומוריד הגשם. מחיי המתים, משיב הרוח ומוריד הגשם, אתה קדוש ושמך הקדוש. ככה בן איש חי כותב. עד עכשיו אנחנו למדנו לא ככה. למדנו שולחן ערוך לא ככה. זה השאלה. לא. נכון? זה השאלה. אתה שואל מה שאני שואל. תודה רבה. אני מודה לך. אז מה אתה רוצה ממני? זה השאלה, מאיפה הבן איש חי עליו השלום הוציא את זה? מאיפה הוציא את זה? זה קושיה גדולה זה. זה הרב עובדיה שואל, קושיה חזקה מאוד על הבן איש חי. דוחה אותו מכל וכל. חולק עליו לגמרי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בוא אני אגיד לך תירוץ. תירוץ. מצאתי אחרי שאדם מחפש הרבה, הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא למצוא. אה?
כאילו זה חבילה אחת, בסדר? חבילה אחת זה כשזה מעכב את התפילה. אמרנו, אמרת שכחת יעלה ויבוא. שכחת יעלה ויבוא בשחרית ומנחה. אמרת ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון, תגיד יעלה ויבוא. אמרת ברוך אתה השם, אמרנו תגיד למדני חוקך, תחזור לרצה. זה גם הבן איש חי מסכים. עכשיו הגענו תפילת ערבית של ראש חודש. לא אמרת יעלה ויבוא. אמרת ברוך אתה השם, תגיד למדני חוקך? לא. תגיד המחזיר שכינתו לציון, תגיד יעלה ויבוא? לא, גם הבן איש חי אומר לא להגיד. זה גם הבן איש חי אומר לא להגיד. אתה חוננתנו בתפילת ערבית, מוצאי שבת. לא אמר אתה חוננתנו. אמר ברוך אתה השם, יגיד למדני חוקך? לא. יגיד חונן הדעת, תגיד שמה אתה חוננתנו? אומר הבן איש חי, לא. גם שמה הבן איש חי מסכים לא. פה, ההלכה היחידה, שהבן איש חי בא ואומר לך, לא נורא, יצאת ידי חובה, אמרת מוריד הטל, אמרת ברוך אתה שמחי, לא אומר למדני חוקך, מחיי המתים, תגיד משיב הרוח מוריד הגשם, למה? מה ההבדל? אתה חוננתנו, לא צריך לחזור, לא צריך להגיד. יעלה ויבוא בליל ראש חודש, לא צריך להגיד, לא חוזר. מה ההבדל? תגיד מה ההבדל? תגיד תירוץ. אז אני אגיד לכם תירוץ. יש בשו"ת הרדב"ז, חלק א', סימן תקס"א. לא קשה לזכור את זה, נכון? תקס"א, סך הכול. כן, אז זה יש... הוא שאלו אותו את השאלה הזאת. לא צריך לחזור. אבל הוא אומר, אני רוצה לחזור. לא צריך, באמת לא צריך לחזור. מיותר, אבל אני רוצה לחזור. מותר לי או אסור לי? יעלה ויבוא, אני לא צריך להזכיר בראש חודש. אמרתי ברוך אתה שמה מחזיר שכינתו לציון. לא צריך להגיד. אבל אני בכל זאת רוצה להגיד. יש בזה בעיה או לא? זה שאלו את בוא נראה מה הוא עונה קודם כל. זה שאלו את הרדב"ז. הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה. לא הרדב"ז, הרדב"ז היה אשכנזי. הרדב"ז היה חברו של מרן, ישב איתו 35 שנה בבית הדין. היה רבן של כל ישראל, נפטר בגיל 100. היה 60 שנה רב בדין במצרים, סוף ימיו אמר להם שלום, אני עולה לארץ ישראל, תנו לי, מה אתם רוצים? הוא חשב סוף ימיו, נשאר עוד 35 שנה פה. 35 שנה, ישב בבית דין ביחד עם מרן השולחן ערוך. היה רבן של כל ישראל. וכשהיה במצרים, שאלו אותו, יש לו שו"ת הרדב"ז, אולי 25 אלף שאלות ששאלו אותו. הוא היה בצפת. הוא היה ממצרים, בא לצפת, ישב עם מרן בבית יוסף. היה ביחד עם מארי בירב, רבו של מרן הבית יוסף. ישב איתו ביחד בבית דין. העריכו אותו מאוד, רב רבנן, רב גדול מאוד. אז הוא שאלו אותו את זה, אמר מה הבעיה? תגיד, מה הבעיה? זה מעין המאורע. אתה נמצא באותו ברכה, לפי דעת רעביה, אתה באותו ברכה. מה הבעיה? אם רוצה להגיד, זה שבח של אותו ברכה, של אותו מקום שצריך להגיד, אני לא רואה בזה שום בעיה, שום חיסרון, אם תגיד. אז לכאורה, מצאנו רב רבנן, רב גדול, שפוסק הלכה כמו הבן איש חי. אומר, תגיד משיב הרוח המוריד הגשם, מה הבעיה? אבל לא שייך להגיד שהבן איש חי יפסוק הלכה כמו הרדב"ז נגד השולחן ערוך. זה לא שייך להגיד. זה אסור לנו להגיד גם כן. חס ושלום, מה זה? זה מה, בן איש חי אומר הלכה כמו הרדב"ז נגד שולחן ערוך? זה לא הולך. אלא הרדב"ז הוא רב גדול, אין לנו בעיה, תכף נערך נשתמש איתו גם כן. אבל הלכה כמו השולחן ערוך, זה עדיין לא מספיק. אבל יש פה עוד יסוד. ואם מישהו שם לב, אני כבר אמרתי לכם אותו מההתחלה, אבל... עכשיו תנסו לחדד את זה קצת יותר. בא בן איש חי, הוא לא אומר כלום, אנחנו רק אומרים בשמו, השם יעזור שאנחנו מכוונים לאמת. יש מחלוקת, אדם אמר משיב הרוח, האדם אמר מוריד הטל. אמר מוריד הטל, כמו היום. טעה, לא אמר משיב הרוח מוריד, הגשם אמר מוריד הטל. צריך לחזור או לא צריך לחזור? אמרנו רמב״ם, ריף, ראש, לא צריך לחזור. זה רמב״ם וריף וראש, לא צריך לחזור, וככה אנחנו פשוט לנו להלכה. אבל יש רן ויש ריטווה, מסכת תענית דף ג' ודף ת', בשתי המקומות האלה, גם המאירי ככה כותב, שהם כותבים מפורש שאם אתה לא אמרת משיב הרוח מוריד הגשם, אף על פי שאמרת מוריד הטל, צריך לחזור. והם עושים את זה מחלוקת בבלי ירושלמי, זה שינוי גרסאות קצת, זה לא הזמן להלאות אתכם בסוגיה שלמה שם.
זה לא, לא, זה לא חוכמה, והם פוסקים הלכה ככה, שאם אדם לא אמר משיבה רוח מוריד הגשם, אף על פי שהוא אמר מוריד הטל, צריך לחזור. צריך לחזור. או, הלכה לא ככה. הלכה, נכון, יש שולחן ארוך. הלכה לא ככה. עכשיו בוא ננסה אנחנו להבין את ההלכה שהבן איש חי אומר. בא בן איש חי ואומר, אמרת מוריד הטל. נזכרת, אמרת ברוך אתה השם, מחיי המתים, תגיד מה שיבה רוח מוריד הגשם. רגע, רגע, למה להגיד? אומר הבן איש חי, בוא אני אעשה לך חשבון. הפסק, גם לדעת השולחן ארוך זה לא הפסק. אם תגיד, גם השולחן ארוך לא יעשה לך כלום. אלא מה? לא צריך להגיד, זה מיותר. אבל לא אם אני אומר זה מעכב לי את התפילה, זה לא עושה לי כלום. זה לא אין חיסרון. אבל לא צריך להגיד, זה השולחן ארוך יגיד לך. הרדב"ז אומר לך, מה אכפת לך? תגיד, זה מן המאורע. מה אכפת לך? אבל בא בן איש חי אומר, אני רוצה דווקא להגיד. למה? אני רוצה להרוויח. אם אני אומר משיבה רוח מוריד הגשם, אני יוצא ידי חובת תפילה, ידי חובת כל הדעות. ידי חובת גם הרן והריטב"א והמאירי, שהם אומרים שלא יצאתי ידי חובה. מה אמרנו קודם? מישהו שם לב. בא הריטב"א אומר, תעשה הפסק קטן בתפילה, תעשה הפסק קטן בתפילה, כל זה כדי שלא תיכנס למחלוקת. לא תיכנס למחלוקת. למה יש לך מחלוקת? מרדכי, רעביה, סיימתי את הברכה, יכול להיות שכבר הפסדתי את הכל. אומרת לו, תעשה הפסק בתפילה, תגיד ברוך אתה השם למדני חוקיך, תחזור לרצה, תגיד שוב פעם יעלה ויבוא. ותמשיך את הברכה. אל תסיים המחזיר שכינתו לציון, תגיד יעלה ויבוא. למה? אתה עושה הפסק בתפילה? אומר הריטב"א, אני מעדיף לעשות הפסק קטן בתפילה, כדי לא להיכנס למחלוקת. אותו דבר הבן איש חי אומר פה. אומר, אני מעדיף לעשות הפסק קטן, להגיד משיבה רוח מוריד הגשם, כדי לא להיכנס למחלוקת מהר"ן והריטב"א. יש לי בעיה עם הר"ן והריטב"א, אני לא יוצא ידי חובה. אני ממשיך את התפילה הלאה ואני לא יוצא ידי חובה. אני מעדיף לעשות הפסק קטן. זה החשבון שהבן איש חי כתב. אם מישהו עושה ככה, אין לנו בעיות איתו. הלכה, מרן כותב לא צריך, לא צריך. אבל אם מישהו עושה ככה, זה לא צריך לצעוק עליו בקול גדול. יש לו סימוכין על מה לסמוך. סיבה שלישית שאני חושב שהבן איש חי, זה תופס אותו יותר, זה לפי דברי קבלה. לפי דברי קבלה יש עניין להגיד כל מילה ומילה שקשורה למען המאורע היום. לא לדלג שום מילה מהתפילה. כל מילה היא חשובה. כל ברכה יש לה מספר של מילים. זה לא סתם ברכה. אתה חונה לאדם דעת, יש לו מספר מילים. יש לזה כוונה מיוחדת למילים. אתה לא יכול להוסיף מילים סתם מה שאתה רוצה. יש לפה הכל ממוספר, הכל מדויק. משלך. אבל אתה חייב לחזור לנוסח של חכמים. את הנוסח של חכמים אל תוותר עליו. אבל את הנוסח שלך תוסיף מה שאתה רוצה, זה אין לנו בעיה. אבל את הנוסח של מה שכתוב, חייבים להגיד אותו. עכשיו, לך לא אמרת משיב רוח מוריד הגשם, חסר לך מילים של התפילה. אומר רבי נשחי, אם אני יכול לתקן את המילים האלה, על ידי שאני עושה הפסק קטן אמנם בתפילה, אבל ההפסק הזה הוא חלק מהברכה, הוא חלק נצרך, בגלל שאני רוצה שהתפילה שלי תהיה שלמה, תעשה את זה. זה שתי תירוצים, מי ששם לב, להסביר את הבן איש חי, למה הוא אומר לעשות את זה. אני לא יודע מה הסיבה האמיתית, אבל תן לחכם ויחכם עוד. אני חושב שזה די מיישב את הבן איש חי, למה הוא אומר לעשות ככה הלכה. הבן איש חי לא פוסק מחמיר. אתה צריך לדעת שבעולם יש ראש של בן אדם. הראש של הבן אדם מנווט אותו איך לפסוק הלכה גם כן. יש אדם שהוא מהשיקול דעת שלו, הוא נוטה כל הזמן להחמיר. הוא מחפש רק את החומרות. יש בן אדם שמחפש רק להקל. אתה מבין? זה יש בן אדם מחפש להקל. ושניהם אמת. שניהם אמת, כל אחד הוא יש לו את החשבונות שלו, למה הוא רואה צורך להחמיר, או למה הוא רואה צורך להקל. זה אין לנו כללים בזה. זה אתה יכול לראות גדולי ישראל לאורך כל הדורות,
שזה נטע יותר להקל, זה נטע יותר להחמיר. זה נטע יותר להקל, זה נטע יותר להחמיר. ושניהם צדיקים, קדושים וטהורים, אין לנו שום בעיה עם אף אחד. אין לנו בעיה, היה... בסדר, זה אנשים, לא רבנים, ברוך השם, בסדר? אני אגיד לך, לא אגיד למדני חוקר. ברך עלינו, תגיד למדני חוקר. ברוך אתה השם. רוצה להגיד מברך השנים? תגיד למדני חוקרך. יכול לתקן הכל טוב ויפה, ואם ישכח, ואם לא יתקן, יתקן בשומע התפילה. בשומע התפילה. יכול עוד שתי מילים לתקן. אבל אם אני אומר עוד שתי מילים, יכול להיות שאני בכלל נכנס למחלוקת אם אני יכול לתקן שם או לא. למה אני אכנס למחלוקת? יש כאלה אומרים, תתקן רק בשומע התפילה. שם כבר אתה התחלת, נקרא, התחלת את הברכה הבאה. זה סובר המרדכי. שם אתה לא יכול לתקן. התיקון שלך הוא לא תיקון. זה רעבייה, זה השולחן ערוך. אבל יש חולקים על זה. יש מרדכי שאומר שאתה הפסדת כבר את הברכה. ואז מה קרה? אמרת ותן תלו מטר לברכה, זה לא עוזר. זה כאילו אמרת באמצע הברכה אחרת, ותן תלו מטר לברכה, זה לא מועיל לך. אם אמרת תקע, תחזור לשומע התפילה. תגיד בשומע התפילה. יש לך עוד אפשרות לתקן, אבל כרגע, בברכה הזאת, כבר אין לך אפשרות לתקן. זה דעת המרדכי. הרבי הסובר אפשר לתקן. אבל המרדכי אומר לך, אי אפשר לתקן. אז זה לא עוזר. אז אם אני יכול לתקן גם לדעת המרדכי, לצאת ידי חובת כל הדעות, והשולחן ערוך מביא את המרדכי הזה, לא שתחשוב שזה דעה קיצונית. זה בבית יוסף, בבית יוסף מביא מחלוקת בין רבי על המרדכי, לא פשוט כל כך שהוא מכריע הלכה כמו רביה. אני מעדיף, אני מעדיף, יפה. זה הריטווה אומר לנו. אני מעדיף לעשות הפסק קטן, לצאת על איבדי כל הדעות, לא להיכנס למחלוקת של תפילה. לא הבנתי, איפה אתה מדבר? לא, אני לא חושב שהוא אומר ככה. הוא לא כותב על זה שום דבר. הוא כותב ביעלה ויבוא, הוא אומר מפורש להגיד למדני חוקיך. ביעלה ויבוא שחרית ומנחה, אומר להגיד איזה. פה ודאי שהוא יגיד לך להגיד ברוך אתה השם למדני חוקיך. אז מה הבעיה? ביעלה ויבוא בחול המועד למדני חוקיך. כל מקום שמעכב, כל מקום שמעכב הוא כותב, צריך להגיד. בסדר? אז כל מקום שמעכב, תגיד למדני חוקיך. לא, אבל אתה יכול לסיים המחזיר שכינתו לציון עוד הפעם ולתקן. ביעלה ויבוא אתה יכול לסיים את הברכה ולתקן, מה הבעיה? אני אומר לך לא, תעשה הפסק קטן ותתקן. מרן לא כתב בכלל למדני חוקיך. זה האחרונים הוסיפו. והריטווה, זה ראשונים, אחרי זה מצאו ראשונים. אין למדני חוקיך למרן. אין למדני חוקיך. אנחנו רק מוסיפים את זה. מה אנחנו יכולים לעשות? טוב, זה לגבי הנושא הזה. לגבי ברך עלינו, או ברך עלינו, אז אדם מילל שביעי במר חשבן מתחיל להגיד ברך עלינו. שם האדם יכול, יש לו אפשרות לתקן שהוא לא ישכח. יכול להגיד רופא, חולה עמו ישראל, ברך עלינו. לנו בני אשכנז לא יכולים לתקן כזה דבר. הם כל השנה אומרים ברך עלינו. אנחנו יכולים להגיד רופא חולה עמו ישראל, ברך עלינו. אם תגיד ככה 90 פעם, אתה לא תשכח ברך עלינו. אז הלשון שלך תתרגל להגיד ברך עלינו, לא תשכח. אבל זה אם אדם רוצה, לא ישכח. אם אדם לא רוצה, לא יעזור לו כלום. כן, הרבי ראובן. כן? כן. כן. לא היה לו ברירה. לקבל אותם, להעריך אותם, לא היה לו
ניילון. מצוין. נכון? הוא לא רצה, אני אסביר לך מה החשבון, הוא לא רצה לקבל כללה. כתוב בזוהר הקדוש שאם אתה מכניס גוי לסוכה, אז חוץ משהאושפזין יוצאים, הם גם מקללים אותו. הוא אמר, אני צריך כללה, אני לא צריך כללה, אני אפסול את הסוכה, לא הכנסתי אותם לסוכה, ושלום על ישראל, לכו הביתה. אני צריך כללות, לכו הביתה, לא צריך כללות. אני חייב להכניס אותם מצד הכבוד, אין לי ברירה. אבל אדם יש לו לפעמים, לא צריך להיבהל מזה. אדם יש לו לפעמים, סבא זקן מאוד, ויש מטפלת סעודית, תאילנדית או פיליפינית, זה אין שום בעיה שהיא תיכנס לסוכה. זה הזוהר לא מדבר על זה. הזוהר מדבר סתם להריח מישהו, גוי, אליך בסוכה, לכבד אותו, זה הכוונה לא להכניס. אבל זה אתה נותן לו כבוד. פה זה לא כבוד, פה היא משרתת שלו. זה להביא את האוכל, להוציא את האוכל, להכניס את הסירים וזה. זה גם גויים פעם היום עושים, לא היה בזה שום בעיה. כן? הביעור שלו אתה שואל? זמן הביעור שלו זה עד ט"ו בשבט. כן? לא יישאר אחרי ט"ו בשבט. אתה בט"ו בשבט תעשה לו הפקר. ואז כולנו נאכל פה, נגמור לך את הכל. למה לא קלה? אתרוג עד ט"ו בשבט זה הזמן ביעור שלו. זה כתוב בגמרא. אפילו שאתרוג נשאר כל השנים, אבל יש לו תקופות שאדם כבר לא כותף. עד ט"ו בשבט אדם עוד איכשהו יכול לקחת את האתרוגים. מט"ו בשבט ומעלה כבר בן אדם לא, כי אנחנו שומר אותו כבר לפעם הבאה. אז אתה בט"ו בשבט תביא לפה ריבת אתרוגים. אני גם שואל. וכולנו נגמור לך את הכל. אתה תגיד זה הפקר, תראה חמש דקות לא יישאר ריבה. לא, אתה יכול להגיד גם ליד שתי האנשים, אני מפקיר את זה. מפקיר את זה, ואחרי זה לזכות בזה עוד הפעם. אני יודע, אני יודע. זה טוב, הריבת אתרוגים הזה היא מאוד בריאה. זה מאוד בריא לבני מעיים. כל הריפוי של בני מעיים, הריבת אתרוגים האלה, מאוד בריא לאכול את זה. אפילו שיש בזה סוכר, לא משנה. אי אפשר בלי סוכר, מה תעשה? ריבת אתרוגים בלי סוכר? אין מה לעשות. אז אוכל קצת, לא צריך לאכול כמות גדולה, אבל אוכל קצת, זה מאוד בריא לבני מעיים. כל המערכת העיכול, זה מאוד עוזר. אם אתה רוצה? אני לא יודע, אני לא מתמחה. רבי חנינה היה אוכל, ככה כתוב בגמרא. כל יום היה לוקח פלח, אוכל אותו. בזמנם כנראה היו יכולים לאכול. אנחנו... לא, גם מתוקים וגם היו, לא היה מה לאכול. כל מה שהיה, היו אוכלים. כן, היום אתה לא אוכל. אתה לא אוכל, היום אתה מפונה כל מה שלא רך וטעים ומתוק. אתה לא אוכל את זה. אפילו הפרסק לפעמים, בן אדם מביאים לו הפרסק. קצת לא טעים לו, אומר לא טעים לי, משאיר אותו. מה אתה אומר? היית אוכל ראש רגליים? גם אני הייתי אוכל, נו, אז מה? למה, זה לא בריא? אני גדלתי במושב. אני גדלתי במושב. תקשיב, שם היה פשוט מאוד לבשל לך מרק עם הרגליים. זה נותנים את זה לילדים הקטנים, זה המרק שהיו נותנים לילדים הקטנים. וזה מאוד, יש בזה המון סידן, המון כוח. למה יש בזה המון כוח? העצמות האלה, התרנגול מסוגל לקחת עצם קטנה כזאת, לעמוד עליה בלי להפסיק. הוא הרי אין לו, הוא לא נח. הוא כל הזמן עומד. איך יש לו כוח לעמוד? זה צריך סידן חזק מאוד. תראה, אתה אדם, בן אדם עומד שעה, שעתיים. תעייף. עומד על רגל אחת, לא אכפת לו. יש לו כוח, הקדוש ברוך הוא נתן לו כוח, סידן עוצמתי, שהוא יש לו רזרבה. עכשיו, אם אתה אוכל את זה, פרושו אתה מכניס לגוף סידן טבעי. את לא צריך לאכול את זה ממש. פעם היו תוכנים את זה גם, אם היית זוכר, בתור ילדים, היו תוכנים את זה, שמים להם לילדים בתוך המרק, בתוך האוכל. אבל נגיד, אפילו אם אתה מבשל את זה ואוכל את זה, זה גם מאוד בריא, זה גם מאוד טוב. כן, נכון, נכון. פעם לא היה פניצילין, אתה חכם בלילה. 60 שנה סך הכל יש לאנטיביוטיקה בעולם. 60 שנה.
זה הציל אולי 3-4 מיליארד בני אדם בעולם. מה שפעם היו מתים 60-70 מיליון בני אדם בשנה ממחלות של חיידקים. זה אף אחד לא מבין את המשמעות. אף אחד לא זוכר, אבל אם אתם, כל אחד תשב עם סבא פעם אחת, וקצת יהודי מבוגר בגיל 70-80, הוא יגיד לך כמה ילדים, לא עלינו ולא על אף אחד מעמו ישראל, היו נולדים במשפחה, כמה מתים, לא היו מצליחים כולם לחיות. מהמשפחה. תמיד היה כמה אחים שהלכו, אין, לא יחזיקו מעמד. אחד היה מקבל דלקת ריאות, לא מחזיק מעמד. היום ברוך השם אתה בן דלקת ריאות, כך כמה טיפות, כמה אנטיביוטיקה, מטפל בו. פעם לא היה אפשרות לטפל. לא היה אפשרות, תעשה מה שאתה רוצה, אבל אין. אתה מנסה, לא הולך. נכון, נכון. טוב, זה כל אחד יש לו את הסיעת הדשמיה לזמן שלו לתקן. היום ברוך השם, גם מלידות, פעם מי שזוכר היה פעם בעיות, היום כמעט ואין בעיות, ברוך השם. מה נעשה? טוב, השם יעזור לנו. אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אנחנו בפועל לא יכולים לעשות שום דבר. מה אתה רוצה לעשות? אתה תהיה ילד טוב, הכל יהיה בסדר. זה לא... אנחנו צריכים להתעורר שאיך נראה ראש השנה שלנו, איך נראה יום הכיפורים שלנו. כן, כשאני שומע מאדם מהממוצע בעולם, מאדם מכובד אפילו קצת, אני קורא לו בעולם, הוא נחשב מכובד, והוא מסוגל להוציא מהפה, אני מחכה שיעברו הימים האלה כבר. זה לחץ קצת, יש ראש השנה, כיפור, לחץ, שיעבור. זה מה שאני אומר. אנחנו קצת קשה לנו להוציא את המילים האלה בפומבי, אבל בתוך תוכו של בן אדם יש לו מחשבה כזאת, זה ימים קצת לא הכי נעימים בשבילנו, שיעבור. אבל זה לא, זה יעבור, זה מה שנגזר לנו בראש השנה, זה מה שנחתם לנו ביום הכיפורים. זה לא יעבור, יעבור זה לא חוכמה. ואם אנחנו רק קצת מסתכלים מה כואב לה הקדוש ברוך הוא באמת, תראה את כל ההפטרה של יונה, כל ההפטרה של יונה, את כל המפטיר של יונה, כל העסק של ההפטרה ביום הכיפורים, כל מה שאנחנו מדברים בנעילה, כל זה מדבר רק בן אדם לחברו. כל זה מדבר על העסק של בן אדם לחברו. יש לנו, אני נמצא עכשיו באיזה מקום, בא איזה מישהו ביקש עזרה קצת, משתדל, לא יודע מה אפשר לעזור. בית כנסת, בית מדרש, רבנים, ברוך השם, תלמידי חכמים, יושבים, לומדים, הוגים מהבוקר עד הערב, לומדים תורה שם. יושבת שכנה מהצד, אין לה מה לעשות בחיים. כל היום רק משטרה מזמינה להם, הם מפריעים. לומדים בלילה, מפריעים. עושים שמחת דת השבע, מפריעים. זה הם מוצאים מפה, אתה רואה, הוא רוצה לבנות פה, אתה רואה, הם רוצים לבנות. מזמינה להם פקחים. כל יום יש לה תלונה חדשה. אין לה מה לעשות בחיים. משעמם לה בחיים. לא, אתה אומר עלינו סלן, שאנחנו, יש לנו אנשים כאלה בתוכנו, זה עושה צרות. זה, עלינו סלן, הכל טוב ויפה, אבל זה עושה צרות. שכשבן אדם מסוגל להגיע לדיוטה תחתונה, אין לך, אני מדבר אנשים שלנו, אנשים בני תורה, לא חילונים. שאתה מסוגל להגיע לדיוטה תחתונה, שכל היום רק צי, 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 נגד מי, נגד מי אתה? נגד בית השם. נגד מי אתה? נגד בית השם. אם באמת מפריעים לך, אין בעיה. אבל לא מפריעים לך, לא עושים לך כלום. מה אתה הולך נגד בית השם? איפה הגענו? בן אדם לא מבין. אתה לא מבין. אני החכם. מה אתה עושה? מה אתה יכול לעשות? אני לא יודע אם אני סיפרתי לכם, אבל יהיה.
יש בן אדם, אתה אומר אל תשליחני, אני תכף אגיד לך מה זה אל תשליחני. יש בן אדם, גר למטה, יש שכנים מלמעלה. אז כשנופל כוס חד פעמי או איזה שקית במבה, נורמלי. נגיד שזה נורמלי. זה נורמלי. אבל אם נופל מרצפת, נופל בלטה, זה לא נורמל. ואם אתה עולה ואומר להם, רבותיי, נופל פה תפוח, פה זה, נו, החרשנו. אבל בלטה, אבן כזאת, לבנה, לא, זה לא מסוכן, חס ושלום. זה אין בעיה, מה הבעיה? כן, לא, לא קורה, מה, אנשים פה, כל אחד הולך עם כסדה, פלדה למעלה, אין שום בעיה. זה מה שאתה מסתובב כל היום. אתה עולה ואומר, אומרים לך, מה הבעיה? מה הבעיה? מה אתה בלחץ? קורה שנופל, מה אתה בלחץ? בוא נראה נופל עליך, בוא נראה מפילים לך, אולי לחצר כזה דבר. אם בן אדם לא מוכן להבין, אתם לא מבינים, אני מדבר איתך סיפור אמיתי עכשיו, לא לפני 100 שנה, היום, שבוע, שבועיים. כשבן אדם לא מוכן להבין את זה, איפה אתה רוצה, מה אתה רוצה? למה מגיעים אנחנו למצב שפל כזה? זה הבעיה. זה הבעיה, איך אנחנו מוכנים לרדת? אין לנו טיפת שכל, קצת בן אדם לחברו, קצת בן אדם לחברו. לא יודע מה להגיד, אני אומר לכם, זה מרפא את הידיים שלנו. יש אנשים שנולדים. לא, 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 אני לא מסכים. זה אדם אתה, אין לך שום דוסי, אין לך אפשרות אפילו לתקן. עכשיו זה מישהו שגודל איתנו, זה מישהו שבתוכנו, זה לא מישהו מבחוץ. אבל יש שם בפרקי אבות, אומר, לך טוב, כן. מצוין, אבל אם היה לבן אדם הזה קצת לב טוב, הוא היה מסתכל, הוא אומר, רגע, אם מישהו זורק עליי כזה דבר, מה אני צריך להגיד? צריך להזהיר אותו, לדבר איתו בחומרה, להעמיד אותו בפינה. לא להגיד לו, מה קרה, לא נורא, בסדר, ברוך השם, לא קרה שום דבר, אז מה אתה רוצה? זה לא עובד ככה. זה לא עד שקורה אסון, אז בן אדם מתעורר. אבל לפעמים שאתה אומר לרב משהו כזה, אז הוא אומר, מי יודע מה עבר עליו משתור? אני אין... אז אני מסביר לך, אני לא מכיר רב כזה שאומר כזה דבר, אבל אם יש רב כזה, אני הייתי תולה אותו על העץ. אני הייתי תולה אותו על העץ, אני לא מתבייש להגיד בזה. מה זה רב כזה? זה רב מחשף, ששמעון בן שטח היה צריך לתלות אותו. מה זה רב כזה? אתה רוצה רק ללמד כף זכות? צריך גם להיות הגיוני. תלמד כף זכות ותהרוג את כל העולם. צריך גם להיות עם טיפה שכל. אין לי בעיה, אל תתקן אף אחד. אין לי בעיה, בסדר. תכף תשמע דרשה ממני מה זה לא לתקן אף אחד. תכף תשמע ממני מה זה דרשה. לא, לא, זה לא עובד ככה. זה אדם צריך ללמוד, אין כזה דבר. אתה צריך להיות ערני. אתה צריך להיות פעיל, אתה צריך להבין מה השני, מה כואב לשני. הקדוש ברוך הוא מדקדק איתנו רק בזה. אני אומר לך, רק בזה. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל עלינו, אני אומר לך, תקשיב לי טוב. אם אנחנו חולמים כל השנה בתפילה, כל השנה, זה לא מפריע לקדוש ברוך הוא. מה אכפת לו? תפלל, לא תפלל, זה מעניין אותו. זה מעניין את הקדוש ברוך הוא? זה מפריע לו? הוא יודע שיש לך בעיות, הוא יודע שיש לך בעיות עם משכנתה, הוא יודע שיש לך בעיות עם החברה, הוא יודע שיש לך צרות עם הבנים, עם הבנות, לא יודע, כל אחד עם החבילה שלו. זה אין לקדוש ברוך הוא בעיה, זה שהראש שלנו תפוס בתפוחי אדמה, ושהגווניות עולות, יורדות, זה מה שמפריע לך בחיים? טוב, זה לא מעניין. זה הקדוש ברוך הוא מבין אותך. אני אומר לך, מבין אותך, לא יבוא אלינו כמעט בטרוניה, לא יבוא אלינו בתלונה, לא התפללת, זה הראש שלך, מה נעשה את הטרדות של העולם הזה? זה בסדר גמור. אבל כשיש לך מינימום התנהגות, מינימום דרך ארץ, מינימום, לא מקסימום, אני לא מדבר איתך, תהיה רבי ישראל סלנטר, אני לא מדבר איתך, תהיה אדם גדול, שכולו שופע חיים ושופע טוב והכל וזה, אבל מינימום, מינימום של חיים, מינימום. אם אנחנו בזה לא, אם אנחנו בזה מקופחים, אנחנו מתחילים... נכון? טוב, בוא, אני רוצה להגיד משהו קצת על חומש בראשית. כן, בסדר, זה חוצפה יסגה, זה כל מיני דברים כאלה. זה הצרות, זה הצרות, הצרות, זה מה שקורה בעולם, זה שום דבר. אני אומר לך, זה שום דבר, זה רק לעורר אותנו.
זה רק לעורר אותנו בינינו, לא אכפת לנו אף אחד מהשני. לא אכפת לאף אחד מהשני. זה צריך להיות מפריע לנו. אם ברוך השם אכפת לנו מהשני, אתה הולך בדרך הנכונה. אתה עלית על הרכבת הנכונה. אם לא אכפת לך, לא יודע, אני אמרתי לכם פה, בן אדם נכנס, אומר, אני, תשמע, אני, יש לי 15 נפשות במשפחה. בוא נניח בהנחה שהסיפור שלו אמיתי. ואין לי מה לעשות חג. אתה אומר, כולם נתנו. אני תפסתי אותו בחוץ, כמה הוא יצא? עם כמה שקלים בודדים? שקלים. 5-6 שקל, זה בערך, זה מה שהוא יצא. לא מאמינים לו. למה לא מאמינים? זה השאלה. איפה אנחנו עניינו אדישים כאלה כלום? ואם הוא אמיתי, ואם הוא... רגע. ואם הוא אמיתי, לא, אתה אומר, אנחנו לא יודעים. אם הוא אמיתי עכשיו, אתה יודע, הוא הולך עכשיו ליוצא החוצה, אומר ברור עולם, תראה מה זה, אני 15 נפשות. אוהב, אין לי מה לאכול בבית, ואף אחד פה לא מתייחס אליי. אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה? עכשיו, אם הוא שקרן, לא מפריע לנו, אבל אם הוא אמיתי, אתה לוקח סכנת חיים? סכנת חיים של כלל ישראל. היה יהודי אחד בזמן רבנו ארי. בזמן רבנו ארי. מה מתלונן? אין לי, אף אחד לא מרחם עליי, אין לי כלום. בדבר. רצה בהרבה. רצה להחלחל את הכל, לא להשאיר כלום. היו מתים מרעב אלפים. בשביל בן אדם אחד. למה לא מתייחסים אליי? לא מתייחסים אליי. זה אני מדבר. אני עכשיו לא אומר, יש הרבה רמאים מצילים אותנו. אין לנו בעיה. אבל... מינימום קצת אחריות, לא, לא צריך לתפוס. בסדר, יש ברוך השם, לא, יש מלמדי זכות, בגלל זה אנחנו חיים. יש מלמדי זכות על עם ישראל, אין לי בעיה עם זה. הבעיה שלנו זה, אנחנו צריכים להיות קצת יותר אבל בן אדם לחברו, קצת יותר ערני. קצת, אני מאמין שנותנים, אני לא אומר שלא נותנים. אני אומר קצת יותר ערני. בוא נראה מילה אחת פרשת שבוע. בראשית, זה חומש כבד מאוד. עם הרבה יסודות, עם הרבה חוכמת חיים, עם הרבה דעת, הרבה הרבה מאוד מוסר השכל אפשר ללמוד מחומש בראשית. אנחנו צריכים ללמוד לא להישאר כל החיים כיתה א' בחומש בראשית. קצת להתרומם, קצת ללמוד יותר ממה שצריך. אני אתן לכם שאלות בלי תשובות, אתם תנסו לפצח אותם לבד. אדם הראשון, אשתו נותנת לו תפוח, אוכל מהתפוח. נו, זה כיתה א', זה לא הולך ככה. אדם הראשון, מלאכי השרת מתבלבלים בו שהוא דומה להשם יתברך. אחד כזה הולך לאכול מעץ הדעת, זה לא הולך ככה. יש לו עץ החיים. למה הוא לא אכל ממנו קודם? עץ החיים הוא יכול לאכול, מותר לו לאכול. לא אכל. זה השאלה למה? את זה אל תאכל, את זה תאכל, יש לי זמן. יש לי זמן. יפה, את זה יש לו זמן, הוא אומר אני יכול לאכול, אין לי בעיה. פה זה מפריע לי. גם הוא לא הלך לאכול, הוא לא עשה שום השתדלות לאכול מצדה. זה האישה הביאה לו, זה האמת. זה אף אחד לא חולק. זה כתוב בתורה. אבל מזה הוא השתכנע לאכול. מעץ החיים אם היא הייתה מביאה לו, יכול להיות שהיה אוכל לאכול את שלו. כי זה לא כל כך חייב. אז הוא אומר לה, אני עכשיו לא רעב. אין לי בעיה, אני לא צריך כל כך לאכול. אבל קצת לשנות לנו אווירה, לא לעשות את אדם הראשון ילד קטן, כמו שאנחנו מבינים, כמו אנחנו נראים. זה לא הולך ככה. אני רוצה לדבר משהו אחר, אבל רק לתפוס את הנקודה. כתוב בגמרא במסכת ברכות דף A, אין איסורים בלא עוון. אין כזה דבר שהאדם מקבל עונש בלי שהיה לו תקדים. בלי שהיה חטא קודם. אין כזה דבר. אדם מקבל פטיש, אין אדם נוקף אצבע מלמטה. כן? אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. זה גמרא במסכת חולין דף זין. אין כזה דבר שסתם חינם יקבל בן אדם איסורים, אפילו מכה קטנה של פטיש. מקבל. עכשיו אנחנו צריכים להבין אם אדם הראשון, אם אדם הראשון, אם קין זורע באדמה פשטן. זורע באדמה פשטן. אחרי שהוא זורע פשטן,
יוצא לו פשטן אחד גרוע. מה פתאום שיוצא לו פשטן אחד גרוע? מה פתאום שיצא לו פשטן גרוע? אם אני לא עשיתי שום עבירה, צריך לצאת הכל 100%. הכל לצאת טוב. בזמן שמעון בן שטח לא היה חטאים בעולם. שמעון בן שטח היה איש תקיף מאוד. לא היה מוכן לוותר שיהיה עוונות. היה כל הפירות מתוקים. בשביל הדוגמה, רק שננסה לסבר את האוזן. אדם היה לו עץ אבוקדו, אין אבוקדו אחד שהיה בו נקודות שחורות. נקודות שחורות לא היה. כל אבוקדו ירוק, שלם, בריא, טוב, מקלף את הקליפה, הכל מצוין, אוכל הכל. לא זורק שום דבר. זה היה בזמן שמעון בן שטח. ככה היה חיטה, לא היה תולעים. לא היה תולעים בחיטה. היה חיטה גדולה, אבל לא היה תולעים בחיטה. היה הכל מצוין. אז קין גודל לו גרוע. למה גרוע? למה גרוע? מה יש? מה הבעיה? הוא מקריב את זה מנחה להשם, והשם לא שואל למנחתו. לא שואל למנחתו. לא מקבל את המנחה שלו. למה לא מקבל את המנחה שלו? מה הבעיה? איזה אבון הוא עשה שלא מקבלים את המנחה שלו? דרך אגב, תשאלו את הילדים בשבת בבוקר. איך אתה יודע שהשם לא קיבל את המנחה שלו? מאיפה אתה יודע שהשם לא קיבל את המנחה של קין? תודה, אבל איך אתה ידעת? איך? מאיפה? מה היה הסימן? הוא הקריב קורבן, הכל. מה היה הבעיה? מאיפה אתה יודע שלא קיבל? מאיפה אתה יודע שהשם לא קיבל את המנחה שלו? איפה זה כתוב? כתוב לא שעה למנחתו, אבל מה, איך? איך? מה היה סימן? קין הקריב קורבן, אבל הקריב קורבן, שניהם. איך הוא יודע שהשם קיבל את המנחה שלו ואצלו לא? לא זה כן, זה מה שהם עשו. איך אתה יודע שמשהו הקריב? אומר בפרקי רבי אליעזר, לקין, קין הדליק את האש, לא ירדה אש מן השמיים. אבל לא עשה כלום, שם את הקורבן, ירדה אש מן השמיים, נהייתה את כל הקורבן. ואז הם הבינו שהקדוש ברוך הוא רוצה את הקורבן הזה ואת זה, לא רוצה. עכשיו, זה קין. מה עם אבל? אבל מביא קורבן, הכל בסדר, כל הקורבנות שלו, כל הכבשים, הכל 100% טוב. מביא קורבן, הקדוש ברוך הוא מקבל את הקורבן שלו. סימן שהכל בסדר, אין לו שום חטא. אם היה לו חטא, הקדוש ברוך הוא לא היה מקבל את הקורבן שלו. קין מקנה בו, הורג אותו. איך מגיע לאבל עונש מוות? עונש מוות. איך מגיע לאבל עונש מוות? הוא צדיק, הקדוש ברוך הוא. כל הקורבנות שלו מצוינים, והמנחה שלו, הקדוש ברוך הוא שואל למנחתו, הכל בסדר אצלו. איך מגיע לאבל עונש מוות? איך היה מגיע לו עונש מוות? תקשיבו טוב. אומר רבי יצחק הרמה בעל העקדה. קין היה עובד את האדמה. הקדוש ברוך הוא כילל את האדמה. בשביל מה אתה הולך להתעסק עם האדמה? מה אתה, כמה אנשים יש בעולם כבר? כמה, מה אתה צריך? למה אתה מתעסק עם האדמה? עזוב את האדמה, תתעסק עם דברים אחרים, יש דברים יותר מעניינים. גודל לך גרוע, למה אתה לא מתבונן? גודל לך גרוע, לא טוב, למה אתה לא מתבונן? יצא לי לא טוב, סימן שאני לא עשיתי מה שצריך. עוד מביא את זה קורבן, לא מספיק שגודל לו גרוע, מביא גם גרוע קורבן. ואל תחשבו שקין היה תמים. קין הבין, ובלב הכי יצא גרוע, למה לא להקריב אותו קורבן? לא חבל, זה בלב הכי נשרף. אז מה אכפת לך? מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם אתה שורף דבר שמקולקל או דבר מתוקן? יוצא אש ונהיה ריח והכל בסדר. לא, לא, לא. לא. אל תביא דבר מקולל. אל תביא דבר שיש איתו בעיה. ראש שיבה שלי היה קורא לזה, קין היה סוחב איתו את הבעיות. נהיה לו בעיה, ממשיכה לה, עוד בעיות. עוד, לא גומר עם זה. אדם אנחנו ככה מחילה. אדם גם בעולם הזה אותו דבר. יש לו בעיה, עשה עבירה. לא משנה גדולה, קטנה, לא משנה מה. אומר, עשיתי עבירה, ממשיכה לה.
למה אתה ממשיך הלאה? תעצור. תעצור. אז עשית עבירה. בסדר. מכאן והלאה, בוא נתקדם הלאה. יש בחור בישיבה, זרקו אותו מהישיבה. הוריד את הכיפה. אמרתי לו, מה זה קשור אחד לשני? זרקו אותך מהישיבה, רבת עם המשגיח, רבת עם הראש שיבה. מה זה קשור לקדוש ברוך הוא? מה זה קשור לתפילין? מה זה קשור לשבת? רבת עם הראש שיבה, בסדר. הוא צעק עליך, ביזה אותך, הכל בסדר. אתה צודק. אבל מה זה קשור לשבת? מה זה קשור לקדוש? מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא אבל? לא מבין. טוב, אבל למה אתה סוחב איתך את הבעיות? יש לך בעיה? למה אתה ממשיך הלאה, ממשיך הלאה, ממשיך הלאה? מה אתה מרוויח בזה? זה לא עוזר. זה בן אדם נכנס לבפנים, לא עוזר להוציא אותו. זה קשה מאוד להוציא אותו. זה ייקח לו כמה שנים עד שהוא ירגיש את החיים קצת לא הכי כמו שהעולם נראה להם. אז אולי, כולי ואולי יתחיל לחזור. רגע, רגע, רגע. אני רק מילה אחת, כי אני רוצה לסיים משפט. אז זה קין. טוב, מה הבעיה של אבל? אבל רואה שהוא מקריב קורבן, הכל אצלו בסדר. בוא תלמד את קין, את אותו פטנט. תגיד לקין, תשמע, אתה כנראה לא הסתכלת. הלכת לעבוד את האדמה, יצא לך גרוע. הקרבת אותו קורבן, הקדוש ברוך הוא לא שואל המנחה שלך. אתה לא מבין שאתה מדרדר? שאתה טועה? קין? אבל היה צריך, אם היה אומר, אז כתוב, צריך להיות כתוב. אבל היה צריך להוכיח את קין. תמשיך, למה אתה סוחב איתך את הבעיות? למה אתה ממשיך הלאה להידרדר בלי שאף אחד מציל אותו? אבל היה רודף את החיים של קין. אתה נותן לו להמשיך ליפול. רודף חיים, חייב מיטה. רודף חיים, חייב מיטה. זה העבודה שלה. אדם צריך ללמוד שאתה יכול להעיל, אתה יכול להציל, אתה יכול לעודד, אתה יכול להרוות נחת את השני, אתה יכול לתת מילה טובה, אתה יכול לעזור לאבא, להגיד לו מילה טובה, לעשות מה שהוא רוצה, אתה יכול, אתה בעצמך להועיל לשני, לחבר שלך, לחברותה שלך, לשכן שלך. תדע לך, זה הקניין חיים שלנו. זה הקניין חיים שלנו, אתה רוצה חיים, כולם רוצים חיים. אבל תדע לך, אם אתה שופע חיים, אם אתה שוקק חיים, אתה מקבל חיים. זה העבודה שלנו. אם אדם רודף את השני, לא אכפת לו, מתעלם, לא מעניין אותו. שמעת איך אמרת לך, אל תשתיכני, הוא אומר, לא מעניין אותו. לא מעניין אותך? זה בעיה גדולה מאוד. זה אדם צריך ללמוד, השם יעזור שרק נבין את זה, קצת נתעודד מזה, והשם יהיה בעזרנו שנשמע רק בשורות טובות, נתחיל חומש חדש, שוב פעם מחדש, תורה מחדש, כל יום יהיו בעיניך כחדשים, הכל חדש. להתעורר מזה, לגדול מזה, לפרוח מזה, לא להישאר כיתה א', להתעלות הלאה, הלאה, הלאה. והשם יתברך יהיה בעזרנו להצילנו, לתת לנו הרבה נחת, בשורות טובות, ישועות ונחמות. שבת שלום וברך. רבי יחניה מן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפרי רבנן תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.